שבת, אבל יש לנו כמה חלקים בהלכות שבת שאנחנו צריכים להשלים. אז בעזרת השם אנחנו נלמד אותם חלקים שעדיין לא למדנו ונפרש. בתחילת הלכות שבת הרמב״ם מונה שיש בשבת חמישה מצוות מן התורה, שהם שתיים מהם מצוות עשה ושלוש מהם מצוות לא תעשה. מצוות עשה בשבת זה מצוות שבתון, שהתורה צוותה לשבות ביום השביעי. יש לא תעשה, שלא תעשה מלאכה, אבל זה בפני עצמו. לכן מי שעושה מלאכה בשבת, אז הוא גם ביטל מצוות העשה שלה בשבתון, וגם עבר על לא תעשה שלא תעשה כל מלאכה. מחוץ לזה, יש לנו גם כמצוות עשה של זכור את יום השבת לקדשו, שזה המצווה של הקידוש. זוכרו בדברים הנאמרים, בכניסתו וביציאתו. זה מצוות עשה מן התורה לקדש את השבת. להזכיר דברי שבח על השבת, בכניסת השבת ובצאת השבת, מצוות עשה, זה נקרא זכור. מחוץ לזה יש מצווה שהיא נוגעת לבית דין, שזה שלא לענוש בשבת. כשהיו בית דין עונשים, לפי דיני התורה, אם זה מלכות, ארבע מיטות בית דין וכו', אז יש לימודים בתורה שבית דין לא עונשים בשבת. זה מצוות עשה לבית דין. ועוד מצוות לא תעשה לדעת הרמב״ם יש, שזה שלא לצאת חוץ לתחום בשבת. לפי שיטת הרמב״ם וכמה ראשונים, אדם שיוצא מחוץ ליישוב, יוצא לשטח הפתוח, למדברות, ליערות, יוצא למקום שהוא רשות הרבים, והולך שם יותר מ-12 מיל, שזה בערך 12 קילומטר, אז עבר בלא תעשה מן התורה שלא לצאת ממקומו ביום השביעי. אז נמצא סך הכל, יש לנו בשבת מן התורה, חמש מצוות שהן מתוכם שתיים מצוות עשה, מצוות שבתון וזכור את יום השבת לקדשו, ושלוש לא תעשה, שלא לעשות כל מלאכה, שלא לענוש בשבת ושלא לצאת חוץ לתחום בשבת. שביתה בשביעי ממלאכה מצוות עשה, שנאמר וביום השביעי תשבות, וכל העושה בו מלאכה ביטל מצוות עשה ועבר על לא תעשה, שנאמר לא תעשה כל מלאכה. מהו חייב על עשיית מלאכה? אם עשה ברצונו ובזדון, חייב כרת, ואם היו שם עדים והתראה, נסכל. ואם עשה בשגגה, חייב קורבן חטאת קבועה. הכלל הוא, כל דבר שחייבים על זדונו כרת, חייבים על שגגתו חטאת. אז לכן, שבת, אם חילל בזדון, חייב כרת. אם חילל בשגגה, חייב קורבן חטאת. זה הכלל בהלכות שבת. זה אומר הרמב״ם כמה כללים עכשיו, שיזכירו לנו כל הלכות שבת את הכללים האלה. כל מקום שנאמר בהלכות שבת שהעושה דבר זה חייב, שאומרים חייב, מה פירוש חייב? חייב זה איסור תורה, ואם היה באיזה יד, הנה העושה הרי זה חייב כרת, ואם היה בעדים חייב סקילה, ואם היה בשגגה חייב קורבן חטאת. אבל הכלל הוא שאומרים חייב, מה פירוש חייב? חייב את העונש מן התורה, זה נקרא שיש בזה איסור תורה. בכל מקום שלומר שהעושה דבר זה פטור, פטור זה לא הכוונה מותר, אלא מה זה פטור? הרי זה פטור מן הכרת, פטור מן הסקילה ומן הקורבן, אבל אסור לעשות אותו דבר בשבת. ואיסורו מדברי סופרים, הרחקה מן המלאכה. כשהרמב״ם אומר דברי סופרים, לא תמיד זה ברור אם הרמב״ם מתכוון שזה איסור דרבנן, או שזה איסור תורה שנדרש, נלמד מדרשה. כמו בהלכות אישות שהרמב״ם כותב שקידושי כסף זה מדברי סופרים. והלא הגמרא דורשת את זה מפסוקים. וכי אם אדם קידש אישה בטבעת, ואחר כך יבוא עליה לא חייב מיתה, אז היא לא תהיה אשת איש, לא יגדר של אשת איש מן התורה. אלא שם פירשו את הרמב״ם דברי סופרים, שזה דאורייתא, רק שלמדו את זה מפסוקים. לכן הרמב״ם פה הדגיש דברי סופרים הרחקה מן המלאכה. כלומר, זה לא תחשוב שזה דברי סופרים, שפעמים שזה דברי תורה, אלא דברי סופרים, כל מקום שלומר פטור, המילה פטור, מה הפירוש שלה? שזה פטור מן התורה, אבל אסור מדברי סופרים הרחקה מן המלאכה. כשאתה אומר הרחקה, זה דרבנן. ועשיתם משמרת למשמרתי. חכמים הם שעושים גדר וסייג לתורה. אז בכל מקום שנראה עכשיו בהלכות האלה שנלמד דברי סופרים, הפירוש של הדברים, שזה אסור מדרבנן. ונראה בזה כמה חידושים גם כן לדינה יצא ממשפט הזה של הרמב״ם, יוצאים ממנו חידושים גדולים בהלכה. ועושה אותו בזדון, מקין אותו מכת מרדות. דהיינו, כל דבר שהוא אסור מדרבנן,
אדם שעושה את זה במזיד, בכוונה תחילה עושה. אומרים לו, זה אסור מדרבנן, מזלזל. אז מה העונש שלו? מכת מרדות. מכת מרדות זה דומה למלכות. זה לפי מה שיקבעו בדין. זה נקרא מכת מרדות. וכן כל מקום שלומר, אין עושים כך וכך, או אסור לעשות כך וכך בשבת, או עושה אותו דבר בזדון, מכין אותו מכת מרדות. אז מה זה נקרא? מתי אני יודע שמותר? שם יגידו לנו בפירוש. בכל מקום שלומר, מותר לעשות כך וכך, הרי זה מותר לך תחילה. וכן כל מקום שלומר, אינו חייב כלום, או פטור מכלום, אין מכין אותו כלל. אז צריך בקיצור, בהלכות שבת לא מספיק שיגידו לנו הוא לא חייב, או לא מספיק שיגידו לנו הוא פטור, אלא מה צריך שיגידו לנו? מותר. אם שמענו את המילה מותר, זה דבר שמותר לעשות אותו בשבת. דברים המותרים לעשותם בשבת, בשעת עשייתן, אפשר שתעשה בגללם מלאכה ואפשר שלא תעשה. אם לא נתכוון לאותה מלאכה, הרי זה מותר. כיצד? גורר אדם איתה כיסא וספסל ומגדל וכיוצא בהם בשבת, ובלבד שלא יתכוון לחפור חריץ בקרקע בשעה גרירתן. ולפיכך, אם חפרו הקרקע, אינו חושש בכך, לפי שלא נתכוון. זה מחלוקת גדולה במסכת שבת, בדף כף בית, בעוד מקומות, בין רבי יהודה לרבי שמעון. אם דבר שאינו מתכוון, מותר או אסור. רבי יהודה סובר, דבר שאינו מתכוון, אסור. רבי שמעון סובר, דבר שאינו מתכוון, מותר. הגמרא בסוף מסכת שבת, בדף קנ"ו, אומרת, בחולי שבת הלכתה כרבי שמעון. אז אחרי פוסק פה הרמב״ם, הלכה כרבי שמעון, שדבר שאינו מתכוון, מותר. מה פירוש לא מתכוון? ההגדרה של הרמב״ם כך, הפעולה שהוא עושה היא פעולה מותרת, אבל התוצאה שלה אפשר שפעמים תעשה תוצאה שהיא מלאכה בשבת. זה נקרא דבר שאינו מתכוון. זה לא מוכרח שהתוצאה הזאת תהיה, כי אם זה בהכרח תהיה התוצאה הזאת שהיא המלאכה האסורה, אז זה דבר שהוא נקרא פסיק רשה והוא אסור בשבת. אבל אם לא בהכרח תהיה התוצאה, זה מותר. לדוגמה, יש לך מיטה בחצר האחורית. החצר האחורית היא לא מרוצפת. אין שם אספלט, אין שם בטון, אין סמנט. יש לך שם קרקע עולם. אתה רוצה לגרור את המיטה הזאת. מיטה, או יש היום בחצרות שלנו כאן, יש נדנדות. הוא רוצה לגרור את הנדנדה הזאת בחצר, הילדים משחקים, יש שמש. הוא לא רוצה שהילדים ישחקו בשמש, הוא רוצה לגרור את הנדנדה הזאת מהשמש לצל ביום שבת. כשגוררים דבר כבד, הרבה פעמים הוא עושה חריץ באדמה. החריץ הזה בשבת, אם הוא עושה אותו בכוונה, אדם שהיה עושה בכוונה חריץ באדמה, בקרקע, זה חיה משום חורש, ככה דרך החורשים. ואם הוא עושה את זה בתוך הבית, בבניין, אז חיה משום בונה, ככה בונים, חופרים כדי לצאת יסודות. אז זה שהוא גורר את הדבר הכבד הזה בחצר, אפשר שיעשה חריץ, אפשר שלא יעשה חריץ. אבל מה הוא מתכוון? רק לקחת את הנדנדה הזאת מהחמה לצל. זה הכוונה שלו. הוא מכוון לתוצאה שיהיה חריץ, הוא לא צריך את... אתה רוצה חריץ? לא רוצה חריץ. אתה להפך, מקלקל אותה קרקע, הוא לא רוצה את זה. אז זה נקרא דבר שאינו מתכוון. אפילו אם החריץ הזה יעשה בשבת, זה מותר. גורר אדם מיטה כיסא וספסל, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ. אם הוא לא מתכוון לחריץ הזה, וגם לא בהכרח, צריך שני תנאים כאן, גם שהוא לא מתכוון, וגם שלא בהכרח נעשה את המלאכה, זה פעולה שמותר לעשות אותה בשבת. הדוגמה הבאה שמביא הרמב״ם, וכן מהלך אדם אגבי עשבים בשבת, ולבד שלא יתכוון לעקור אותם. לפיכך אינו חושש אם נעקרו, הוא הולך על העשבים, בין לחיים בין יבשים. כשאדם הולך על עשבים יבשים, הרבה פעמים גורם שנתלשים. אבל הוא מכוון נתלוש? הוא לא מכוון נתלוש. כל פעם שהוא דורך נתלש? לא, הרבה פעמים לא נתלש. אז כיוון שזה לא פעולה שנעשית בהכרח, והוא לא מכוון לתוצאה הזאת, זה נקרא דבר שאינו מתכוון. ודבר שאינו מתכוון בשבת מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תודה רבה.